נאמר מילה אחת מפרשת השבוע, השבת, אנחנו נקרא בעזרת השם בעשרת הדיברות, נקרא כל העניין של מתן תורה, שם כתוב, בזמן שהקדוש ברוך הוא בא לתת תורה לעם ישראל, אז נאמר, הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, הנה אנוכי בא אליך בעב הענן, בעבור ישמע העם בדברי עמך, וגם בך יאמינו לעולם. מה פירוש? הוא אומר לו, אני בא עכשיו לתת תורה עם ענן. למה? בעבור ישמע העם בדבר עם רבשי שישמעו. מה זה שישמעו? ענן זה סגולה לשמיעה? מה אתם אומרים? מה זה? בא אליך בעב ענן? בעבור ישמע. מה קשור עב ענן? בעבור ישמע העם בדבר עם אך. ענן עבי. יש עננים שנוצא. לא, עב ענן. מה הסבר? אלא הסבר, הקדוש ברוך הוא, השתבח שמו, אולי נקדים לפני כן מילה אחת. אנחנו יודעים, אדם יש לו נרנחי, נפש, רוח, נשמה, חיה יחידה. היחידה זה החלק החשוב ביותר שיש בנשמה, שהיא משליחה על כל החושים של האדם. הראייה, השמיעה, הריח, הטעם, המישוש, הכל מכוח יחידה. צילה מכלב נפשי מיד כלב יחידתי. כן? צילה מחר נפשי מיד כלב יחידתי. יחידתי זה החלק המובחר בנשמה. שיש כמה, הכל מכוח הנשמה, היא, כאילו הכוח שלה מפוצל לכמה חושים. עכשיו, אם אדם מתרכז בחוש מסוים, זה בא על חשבון חושים אחרים. כן? תראה, למשל, אדם שהוא צייד, רוצה לצוד, או רוצה לראות, כן? באיזה מחבל, מחשמו, רוצה לראות באופן מדויק. אז רוצה מעין אחת, פותח עין אחת. למה? תסתכל בשני עיניים, תראה יותר טוב. לא, הוא מרכז את כל כוח הראייה שלו בעין אחת. ככה גם כן, בכל דבר אדם אומרים שהוא לא הלכם עיוור, אז הוא יש לו חוש מוזיקלי יותר מאדם שהוא רואה. הוא רגיש, הצלילים שאתה לא שומע אותם בכלל, הוא כן שומע אותם. למה? כי החוש שלנו מתפזר, הכוח שלנו מתפזר בין הראייה לשמיעה. הוא הכוח שלו מרוכז בשמיעה מיישר בראייה. זה הדרך. עכשיו, מה קרה? עם ישראל, היה מספרים, היה רבי חיים מוולוז'ין. היה לו אח, רבי זלמן מוולוז'ין. הוא היה, היה לו חוש מוזיקלי, היה אוהב מוזיקה, אבל היה לו זמן תעזק מוזיקה. היה כל ימיו בתורה. אומרים עליו, כל התורה במוח שלו היה, עד כדי כך. כל היום היה לומד תורה, לא כמו שאנחנו לומדים, טוב, הגיע הזמן ללכת לישון, הולכים לישון. לא. הוא לומד, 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 עד שבום, נופל, אחרי 20 שעות, 40 שעות, ככה. אין לו כוח כבר להחזיק מעמד. אז פעם מספרים שישב עם הגאון מבילנה, ותוך כדי שהוא לומד איתו, הגיע בום, טח, נפל הראש שלו, אחרי כמה שעות טובות שהוא ער ועוסק בתורה, מיד הגאון מבילנה, הושיט את הידיים, יתפוס את הראש שלו, שלא יקבל מכה מהשולחן. טוב, ועומד ככה, מחכה שהוא יתעורר. אז פתאום נכנס אחד התלמידים, מסתכל איזה מחזה מוזר, לא ראה בחיים שלו, הרב יושב תופס מישהו בראש שלו, מה הוא? אז בא להגיד משהו, אומר לו, ששש, אל תדבר שום מילה, כל התורה בידיים שלי עכשיו, ככה אמר לו. אז הוא, רבי זלמן, היה מבין במוזיקה. יום אחד, אחיו, רבי חיים מוולוז'ין, חיתן את הבת שלו, אז הזמין את רבי זלמן, אמר לו, אני עושה שבע ברכות אצלי, והבאתי תזמורת אנדלוסית, 18 נגנים, כינורות, מצלתיים, כל מיני דברים יפים. תבוא, אתה תהנה. אתם מתחילים? מתחילים ב-8, אני אבוא ב-7. כזה תזמורת טובה יש, אני אבוא. טוב, שמחה של מצווה גם כן, סעודת מצווה. הוא בא ב-7, ואז רק מחממים מנועים, עוד לא היום מתחילים, אתה יודע. רק מתחילים לבדוק את הכלים, את הרמקול, אחת, אחת ואחת, אחת, שתיים. כן, בודקים, אומרים יש סופר סתם, נכון? אבל זה שבודק את הכלים זה סתם סופר, זה לא סופר סתם. טוב, הוא סופר. על כל פנים, הוא רואה שהם עוד התחילו לנגן, מה עכשיו, בזבז את הזמן שלו? עלה בדעתו איזו סוגיה מסובכת שעסק בה לאחרונה, החיל לעיין בה במוח שלו. מביא ראייה מכאן, קושייה מכאן, דחייה מפה. ככה המוח שלו טוחן, כל התורה יש לו. אז יש לו הרבה מה לחשוב. ובעוד המחשבות שלו היו עמוקות, הם כבר שהתחילו לנגן, והתחילו את השמחה, והתחילו את הכל. הוא נמצא בעולמות אחרים.
טוב, עד 10:30 בלילה, והם שרים, נגנים, הכל, זהו, סיימו, תחילו לקפל את הכלים. בא רבי חיים ולוז'ין, אומר לו, נו, רבי זלמן, איך היה? אומר לו, מתי מתחילים לנגן? נו, מה איתה? מה זה מתחילים? הם כבר מקפלים? חבל, הפסדת. אז אומר, למה זה היה? כי המוח שלו, הוא ריכז את כל החושים שלו בשביל המחשבה. אז זה בא על חשבון החושה של השמיעה. אומר ככה, הקדוש ברוך הוא, שהביא תורה לעם ישראל, מה הוא עשה? רצה לחזק את האמונה של עם ישראל בקדוש ברוך הוא, פתח להם את השמיים, והראה להם איזה מראות אלוקים, החיות רצו ושוב, כמראה הבזק, הרעלים וחשמלים ואופנים, רואים זה, רואים ככה, מסתכלים, משהו מדהים, שלא יכולים לדמיין בכלל. עכשיו, אומר הקדוש ברוך הוא, תחיל להגיד להם עשרת הדיברות, אנוכי השם אלוהיך, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, מחר יגידו, לא שמענו כלום, היינו עסוקים לראות את הדברים האלה. אז לכן, הנה אנוכי בא אליך, בעב וענן. אני עכשיו מוריד את המסך, כמו שמוריד את המסך בסרט, ולא, בהצגה, ולא רואים כלום. אז ככה, אנחנו מורידים את המסך, בעבור ישמע העם, בדברי עמך, וגם בחיי אמינו לעולם. שלא להם תירוץ, יגידו, מחר לא שמענו שום דבר. עם ישראל, כולם היו, רבותינו אומרים, היו במעמד הר סיני. גם אנחנו, שאנחנו 3,300 שנה אחרי מעמד הר סיני, כל נשמות ישראל עמדו במעמד הר סיני. לא הם לבדם, אותו הדור, 60 ריבוע עמדו ואמרו, נעשה ונשמע. כל עם ישראל, למשך, אומרת הגמרא, אם אדם למשל, הוא נשבע שיחלל שבת. מה אתה אומר, חנניה, השבועה הזאת תופסת או לא תופסת? לא תופסת. למה? מושבע ועומד מהר סיני. כשעמדנו בהר סיני, נשבענו לקיים את התורה. שבוע אחרת שקדמה, פעם הייתי בעיר אחרת, הייתי מוסר שיעור באיזה בית כנסת, והנה, לפני תפילת מנחה, לפני תפילת ערבית, הקשה אליי איזו אישה, אני רוצה תעשי לי אתרת נדרים. טוב, תגידי לי, מה הנדר? כתוב בשולחן ערוך, אסור להתיר את הנדר, אם לא אומר לך הבן אדם, מה הנדר? יש שלושה אנשים צריכים להגיד מותרים לכם, לפחות שאחד ידע מה הנדר. אמרתי לו, אני לא מגלה מה נדר. אמרתי, את לא מגלה, אני לא עושה לך את הנדרים, אי אפשר, אין מה לעשות. היא ראתה שקלטה אליה רעה, אז לא היה לה ברירה. אמרה, תשמע, אישה מבוגרת, הבן שלה, הוא היה רווק הרבה שנים, ומבוגר ב-30-40, ולא התחתן. אז היא נשבעה, שאם הוא התחתן, שהיא תשמור שבת, קיבלה עצמה נדר לשמור שבת, בשביל הצלחת הבן שלה שהתחתן. תראה, ומה את רוצה עכשיו? הוא אומר, זהו, התחתן, אני רוצה להתיר את הנדר. אחרי שהוא התחתן. אז אמרתי לה, בשביל זה אנחנו חייבים לדעת מה הנדר. למה חייב לדעת? היא אומרת שהיה אחד, שהוא קיבל עצמו לא לשחק בקוביה, היה מאבד את כל האמון שלו בקוביה, וקיבל עצמו בנדר לו, אחר כך בא לחכם, תתיר לי. והוא התיר לו, בסוף התברר שהוא הולך לשחק בקוביה. אז מה עשינו? לכן, צריך לברר מה הנדר, כדי שלא ייקשר. אז אמרתי לה, גברת, עם הנדר ובלי הנדר, אנחנו מחויבים בזה. הנדר זה לפעמים מחזק את האדם שיעשה. אבל לשמור שבת, אתה מושבע ועומד מהר סיני. תגיד מה, אבל היא לא הייתה בהר סיני, היא הייתה. כל נשמות עם ישראל, כולנו היינו במעמד הר סיני, כולנו אמרנו נעשה ונשמע, וכולנו ראינו את כל אותם מראות אלוקים שהקדוש ברוך הוא עשה. היא רצון שנזכה כולנו ללמוד וללמד, לשמור ולעשות ולקיים. דברי התורה הקדושה, אמן ואמן. רבי חיים שאומר, צא הקדוש ברוך הוא זכה לספיק, אחרי מה אתה רוצה שאני אמר לך לצמח סיכו, לתורה וידיר.